כדור ארוך. אומן מכניס את זה, ורד נמצא שם, מהאוויר, איזה גול! איזה גול יפה באחת אחת! עידן ורד מקפיץ למעלה מ-10,000 ירוקים, עשה את זה כמו גדול. בשום מקום כדור חוץ ארוך, בסופו של דבר מגיע לעידן ורד, הוא מוריד פנטסטית הכדור. איזה יופי. לרגל, תענוג, נכנס. איזה יופי של ביצוע. דיברנו על עידן.